אני במקצועי עובד סוציאלית. שם, שם. יהודית, יהודית אלפר, צאלון, אשתו של יצחק. ואני בשנים האחרונות החלפתי קריירה. אני כותבת סיפורי חיים, יש לי הוצאה לאור קטנה. כרגע אני לא כל כך רוצה לקבל מקרים חדשים, אבל למדתי המון מהעיסוק הזה. ואני רוצה רק לומר משהו לשמואל, שמואל שדיבר קודם. יש עמותה שנקראת דורות ההמשך. מישהו שמע על העמותה הזאת? גם יד שרה בתאית. לא, זה עמותה דורות ההמשך, שאני חברה בה, שמה לה למטרה להמשיך, לעולם לא לשכוח את השואה, ושגם הדורות הבאים, דור שני, שלישי ורביעי, ימסרו ולעולם לא ישכחו את השואה. הם עושים כנסים, טקסים, נסיעות לחו"ל. ובשנה שעברה הם הרימו פרויקט אדיר, שאני השתתפתי בו ביחד עם יצחק, בעקבות יצחק, הם עשו כנס גדול מאוד של יוצאי מחנות הקורים באירופה ובקפריסין. יצחק היה במחנה הקורים באירופה אחרי המלחמה, אני נולדתי בארץ, ובעקבותיו הגעתי לכנס הזה, שהיה משגע. אנשים פגשו, הביאו תמונות ולא חוויות, והיו כל מיני מפגשים מרגשים. והשנה, בחמישה בדצמבר, לצערי אני לא אהיה, יש כנס המשך, הפעם כנס בינלאומי, שהוא יהיה בשפה האנגלית, וגם אנשי קפריסין שהם יצאו לאיזה טיול נפרד, אבל הם גם היו בכנס הזה. שמואל, או אם אתה רוצה לקחת בו חלק, יכול שתפגוש שם אנשים מעניינים שהכירו את ההורים שלך, או כל מיני סיפורים מעניינים. במסגרת הסיפורים שאני כותבת, כתבתי ספר על מישהי מפתח תקווה בשם חיה, שהייתה בקפריסין בתור נערה בת 17. היא יצאה עם קבוצה של עליית הנוער מהונגריה, ודרך לא דרך, של ארגון הבריחה. אם מישהו לא שמע על ארגון הבריחה, אני אדבר על זה גם כמה דקות. והיא סיפרה שבקפריסין היו לה שתי חוויות מרגשות. אחת, הדודה שלה התחתנה שם, ואני כתבתי לה, ערכתי לה סיפור חייה, ויש שם תמונה של הדודה עם שמלת כלה ליד האוהל של המחנה. והיא סיפרה עוד שהם פרצו, לא היה למה ללבוש, והם פרצו לאחד המחסנים וסחבו, והבריטים העלימו עין, סחבו בדים לבנים של אוהלים לבנים, וכנראה היה עולה חורף, היא גם דיברה איתי, עולה קיץ ועולה חורף, והם תפרו מזה חציות לבנות, כשיהיה להם לכבוד חג העצמאות. הם ידעו שם איזה שנה או שנה וחצי. על מה רציתי לא לדבר? מדבר שעלייה ב' חברה לאנשים שבעצם התחילו את הפעילות באירופה. ואיך נודע לי? בעקבות ספר חדש האחרונה יצא לאור של מישהי שערכתי לה את הספר, שההורים שלה היו פעילים בארגון הבריחה ויש לה מסמכים אדירים מלפני 60-70 שנה. מוזס. השם שלה זה שרה מוזס, שההורים זה דוד וחנה כהן. כהן או כאן. ועכשיו חברתי כמובן ליושבת ראש הארגון, אני גם כותבת בעיתון של גמלאים, אז כתבתי כתבה מאוד גדולה על הארגון הבריחה, כולל יושבת ראש של מירי נהרי. אם מישהו קשור לזה, אם מישהו במשפחה שלו ניצל בזכות ארגון הבריחה, כי הם עשו עבודת קודש, הם בעצמם קמו מהשואה, אבא קובנר היה אחד הפעילים שלהם, והם עזרו ליהודים אחרים, הבריחו את הגבולות, זייפו מסמכים, הרבה אנשים חווים להם את חייהם. הארגון עושה כנסים מפעם לפעם, השתתפתי בכנס אחד, ובקרוב, בשלישי בנובמבר נדמה לי, עומד להיחנך שביל הבריחה באזור הכרמל, אחרי מסע של כמה שנים של מחשבה כזו. אני מניחה שאם תכתבו ארגון הבריחה, באינטרנט יש תמונות, יש סיפורים, אבל מה שאני רוצה להציע, שאם מישהו מכיר את הנושא, שיודע שההורים שלו, דודים שלו, או מישהו מהמשפחה שלו היה שותף, או שהוא ניצל בזכות ארגון הבריחה, או שהוא היה אחד מהמשפחה שלו היה פעיל, אני מציעה לכם ליצור קשר עם דוקטור מירי נהרי, יושבת ראש הארגון, ולהשתתף בכנסים שלהם. יש מוזיאון קטן שעומדים להגדיל אותו במחנה הפעילים באתלית, ואפשר לצרף תמונות, סרטים, אני מאוד ממליצה לקחת חלק. יש בארץ באמת כמה ארגונים שעושים עבודת קודש כדי לשמר את ההיסטוריה של, זה חלק מההיסטוריה של העם היהודי.